שלום וברכה. היום במסגרת סדרת הטיפים של אלמנטריק נלמד איך ליצור בפוטושופ מראה ריאליסטי של דגל מתנופף ברוח. לצורך כך העתקתי לכאן מאן שהוא תרשים פשוט של דגל הממלכה המאוחדת של בריטניה הגדולה או צפון אירלנד, או בפחות מילים דגל UK. הגש ששורת התפריט למעלה, פילטר, ליקוויפיי. יש כאן את האייקון הזה בצורת גלים. אני נותן קליקים קצרים עם העכבר ומושך פנימה בשולי הדגל. כך גם במרכז הדגל, שלא יישארו מקומות שהם ממש ישרים. אוקיי. עכשיו אני ניגש לכלי ההקהיה. Burn Tool, מוודא שזה על Highlights, ונותן משיכות לרוחב הדגל בכמה מקומות. להוספת קווי צל. אפשר לעבור על מקום אחד פעמיים, לשיקולכם. עכשיו אני מחליף לכלי ההבהרה, ובכל מקום שהוספתי מקודם צל, אני מוסיף עכשיו קו של אור. לא חייבים לדייק בזה, כי בכל מקרה זה נותן את האפקט, וגם לא צריך לזה לא הגרפי, כי במקרה הזה זה מבוצע בעכבר בלבד. עכשיו אני אגרור את שתי הקצוות האלו לכיוון התורן. נטה את זה קצת למטה, את הדגל. ממש הטריק הזה לא אמור להגביל אתכם לדגלי מדינות בלבד. תוכלו לקחת את זה לכיוונים אחרים, כי עד הדמיון הטובה. זהו זה. תודה שצפיתם בסרטון הזה. נשתמע עם ירצה השם בסרטון הבא.